האישי שלך. הוא אמר לי שהציעו בדירה בתל אביב, נסענו ביחד ב8 בבוקר, והוא הודיע למפקד צוות שלו, הוא היה בגדוד מגלן במילואים, הוא הודיע שהוא מוכן, והקפצתי אותו למפקדה שלו, והוא התגייס ביום הראשון כמו הרבה מאוד ישראלים. מה שאני רוצה להגיד על אותו בוקר נורא, שכל עקרונות הביטחון של ישראל קרסו באותו בוקר. ב-45 דקות, מחצית של משחק כדורגל. אני אומר את זה בכאב גדול, כמו שתיקן על הצבא 5 שנים לפני זה. מה שעמד בזכות מדינת ישראל באותו בוקר נורא, זו הסולידריות בחברה הישראלית. צעירים, צעירות שנלחמים בקו מגע, ומאות אלפי אנשי מילואים שמתגייסים לדרום ולצפון, ובזכות הסולידריות הזאת והערבות ההדדית, מדינת ישראל יכולה להתקיים מאז הקמתה וגם בשלוש שנים קשות האלה. ופה אני יכול לספר לכם שפעמיים או שלוש הגעתי אותם לחופשות, ואני החזרתי אותו גם 5 ימים לפני הנפילה שלו. ואני לא רוצה לומר שהרגשתי כמו עקדת יצחק, אבל תמיד הרגשתי בשקולת. אבל הבנתי שאין לנו ברירה. אם אנחנו רוצים לחיות בביטחון בסביבה המאוד מאוד אלימה הזו, אנחנו חייבים לחנך את הצעירים והצעירות שלנו לחיים, אבל גם לנכונות לשמור על המדינה, לצערי לסכן חיים, כדי שנוכל לחיות. אני ממעט לדבר על זה, אבל במקומות שאני מדבר על זה, אני מדבר על החובה להיות ראויים. וכשאני מדבר על הבן שלי, אני מדבר גם על אייל ברקוביץ'. אייל ברקוביץ' הוא הצמד ברזל של גל, גדל בסוסיא ביהודה, למד 3 שנים בישיבה בעלי. גל ואייל כנראה לא הצביעו לאותה מפלגה, אבל מה שחיבר ביניהם זו אהבה למדינה. ואני חושב שאת זה צריך לזכור. כשאנחנו מתווכחים ורבים, לזכור שיש לנו אהבה משותפת למדינת ישראל ולדאגה לביטחון שלנו. ואם אני חושב על התפילה הזאת, שמצד אחד חשבון נפש, שבועות אחרי 9 באב, ומצד שני תיקון, רצון של כולנו להיות ראויים למחיר הכבד, ולעשות שיהיה פה טוב יותר. ונהיה אנשים טובים יותר בין אחד לשני, שתהיה בינינו ערבות הדדית, ושנהיה ראויים למחיר הענק, הכבד, שהרב דיבר עליו, שאין שכונה בישראל, ואין מישהו שלא מכיר הרוגים ופצועים. אז בימים האלה של החשבון נפש, והתיקון, ונזכור את המחיר, ונפעל להיות ראויים, ולהיות אנשים טובים יותר, ומדינה טובה יותר, וצריך לזכור שאפשר להיות חנוכים, ואפשר לנהל ויכוחים עמוקים, אבל נזכור שבסוף המשותף הוא הרבה יותר גדול מהמפלג. וזה בעיניי הלקח מהנפילה של 2 צעירים שמאפיינים את כל 2,000 פלוס הצעירים שנהרגו, שהיו מוכנים לסכן את החיים כדי שאנחנו נוכל לחיות בביטחון, ואז יש נחמה מסוימת. תודה רבה.